שלום לכולכם, אנחנו ביום חמישי של פרשת במדבר ואני מתחיל מיד לקרוא. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני לאמור פקוד את בני לוי לבית אבותם למשפחותם כל זכר מבין חודש ומעלה תפקדם תפקוד אותם משה על פי אדוני כאשר תווה יהיו אלה בני לוי בשמותם גרשון וקהת ומררי, ואלה שמות בני גרשון למשפחותם לבני ושימי, ובני קהת למשפחותם עמרם ויצהר, חברון ועוזיאל, ובני מררי למשפחותם אחי ומושי, אלה הם משפחות הלוי לבית אבותם, לגרשון, משפחת הלבני, ומשפחת השמעי, אלה הם, משפחות הגרשוני, פקודיהם ממספר כל זכר, מבין חודש ומעלה, פקודיהם, 7,500, משפחות הגרשוני, אחרי המשכן יחנו, ימה, וסיביתיו לגרשוני, אל יסף בן לאל, ומשמרת בני גרשון באוהל מועד, המשכן והאוהל, מוסי ומסך, פתח אוהל מועד, קלי החצר, ואת מסך, פתח החצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב, את מיתריו לכל עבודתו וליקת משפחת האמרמי ומשפחת היצהרי ומשפחת החברוני ומשפחת האוזי אלי אליהם משפחות הקהתי במספר כל זכר מבין חודש ומעלה 8,600 שומרי משמרת הקודש משפחות בני קהת יחנו על ירח המשכן תימנה ונשיא ביתיו למשפחות הקהתי ליצפן בן עוזיאל משמרתם, הארון והשולחן והמנורה והמזבחות, וכלי הקודש, אשר שרתו מהמסך וכל עבודתו, ונשיא נזיה לוי אלעזר בן אהרון הכהן, פקודת שומרי משמרת הקודש, למררי משפחת המחלי ומשפחת המושי, אליהם משפחות מררי, ופקודיהם במספר כל זכר מבין חודש ומעלה, 6,200, ונשיא ביתיו למשפחות מררי, אוריאל בן אבי חיילל, ירח המשכן, יחנו צפונה, ופקודת משמרת, בני מררי, קרשי המשכן, ובריחיו, עמודיו ועדנה, וכל קהילה, וכל עבודתו, ועמודי יחצר סביב עניהם, מתעידותם ומתריהם, ומתריהם, האחרונים לפני המשכן, לפני המשכן, עד מה לפני, אוהל מועד מזרחה, משה וארון ונאב, שומרים ממשמרת המקדש למשמרת בני ישראל, והזרקה וימת, כל פקודי הלווים אשר, פקד משה, משה וארון, על פי אדוני למשפחותם כל זכר, מבין חודש ומעלה, 22 א', כן, אז אנחנו ביום חמישי, היום של ההוד, כפי שדיברנו אתמול, הרביעי חמישי, נצח והוד, הם תמיד מקבילים, קודם כל הם קשורים אחד לשני, עובדים ביחד, משה ואהרון, כשני פלגי גוף, כשתי הרגליים, שתמיד פועלים ביחד, משה ואהרון, שבט אחים גם יחד, אבל הם מקבילים לחסד וגבורה, שהם בראש קו ימין וראש קו שמאל, והנצח הרביעי מתחת ליום ראשון, החמישי מתחת ליום שני, יום הגבורה, רק שם מדברים על היסודות, חסד וגבורה לעצמם, על הגוף המידות, כאילו כאן מדברים על, על הירידה, ההתקרבות למעשה, סוף השבוע, הספירות נצח והוד, יסוד, הם קשורים יותר למעשה, כפי שבראשון שני, בראשון מדובר על הנשיאים, על משה ואהרון והנשיאים, שהם, כן, שהם מצווים על המניין, הם נפקדו למניין, שזה עניין של חסד, ואילו בשני מדובר על הפקודה, על הפקידה, או ספירה בפועל, שזה עניין של דקדוק וגבורה, ככה כאן דובר ברביעי
על משה ואהרון, שהם מנצחים על המלאכה, ועכשיו על הלוויים, שהם שייכים תמיד לצד שמאל, צד הגבורה, והם השומרי המשמרת, כל המושג של משמרת, שייך לצד השמאל, לצד הנוקבה, כן, ומשמעת, הוד, כן, שמתחת לענף הגבורה, וכאן סופרים בפועל את הלוויים. ויש לנו כאן ארבע משפחות של לוי, לכאורה שלוש משפחות, כתוב גרשון, קהת ומררי, אבל יש בעצם עוד צד, כל אחד קונה בצד אחר, כפי שכתוב, אבל יש עוד צד, ששם החונים לפני המשכן, קדמה, לפני אוהל מועד מזרחה, משה ואהרון ובניו, הם כמו משפחה לעצמה, בתוך שבט לוי, אפילו שזה רק משה ואהרון ובניו, אבל יש לזכור שללוי היו חוץ משלושת הבנים, הייתה לו גם בת, יוכבד, שממנה משה אהרון ובניו, אז אפשר לראות בהם כאין שבט שלם, שתופס אחד מארבעת הצדדים של המשכן. אבל ברור שהשלושה, לפחות לגבי המניין, שלושת המשפחות הן שלושת הבנים של לוי, גרשון, קהת ומררי, שאגב, יש דורשים אותם, שזה בעצם מכסה או מייצג את כל המצבים, את כלל המצבים של עם ישראל, כאשר קהת זה כל הזמן שעם ישראל אסוף, קהת לשון הסיפה, כמו קהל, ולא יקט עמים, יאספו עמים. כשעם ישראל אסוף בארצו, המקדש קיים, הם סביב למשכן יחנו, הם נושאים גם את כלי הקודש וכו'. גרשון זה מצב של גלות, שמגורשים מנחלת השם, אבל גלות סבירה. ואילו מררי זה דורו של שמד, של מרירות. הגלות הקשה, זה המכלול של הזהות, של תולדות עם ישראל. ושבט לוי, אפשר לומר שעם ישראל בגלותו, הוא לא בבחינת לוי. יום שחרב לו בית המקדש, אינו אלא הקדוש ברוך הוא לדל אדמות של הלכה, זאת אומרת, באיזשהו מקום, כולנו עסוקים, זאת התורה, היא זאת שמחזיקה אותנו, הדל אדמות של הלכה, שהוא קדוש בקדושת ארץ ישראל. כלומר, כולנו בחזקת לוויים, ולכן בתוך שבט לוי, רמוזים כל התולדות. כפי שכתוב, מי השילוח ועוד. בכל אופן, ויש כלל גדול שבהסתלקות האורות מתחזקים הכלים. לכן קהת הוא האור, וכשמסתלק המצב הקהתי, המקדשי, שעם ישראל בארצו, מתרבים הכלים. מה הם הכלים לענייננו? העגלות, כפי שנדבר עליהם בתחילת הפרשה הבאה. בסוף הפרשה הבאה, יותר נכון, ככל שיש יותר פחות תורות, אז צריך יותר כלים, אבל בני גרשון, שהמצב סביר, עדיין יש קצת אור, יש להם שתי עגלות, ואילו בדור של מררי, שיש ריחוק גדול ומרירות קשה, אז יש כבר ארבע עגלות. הובטח לנו שככל שיש סילוק אורות, מתחזקים הכלים, וניתן לך, ניתנת לנו יכולת לשאת מסע כבד, הקרשים וכו' וכו', וככה מחזיקים מעמד בגלות. אני אומר גם בקשר לנישואים, יש מצב של חגיגי, של החתונה, אירוסין, החתונה, יש אחר כך מצב שהזוג הצעיר חוזר הביתה מכל החגיגות, בגרשון, אבל אחר כך יכולים להיות בהמשך, מצבים של כעסים ומרירות, אבל בינתיים נולדים ילדים, התחלה שתי עגלות, ובסוף צריך ארבע עגלות, וזה מחליף ומחזיק את הקשר הראשוני, באמצעות הכלים, התולדות, העגלות, גם אם האור הראשוני לכאורה הולך ופוחת. אבל זה כנראה שקול, כי בעד הרבה יש משהו בכלים שהוא יותר, בשורש הכלים שהוא יותר גבוה משורש האורות, כמו שידוע בקבלה.
בסוף המספר מסכם 22 א', וכאשר מונים אותם, כאשר מונים את הפרטים, את המספרים שנאמרים בגרשון, 7,500 אצל קהת, 8,600, ומררי 6,200, מגיעים למספר של 22,300. לאן הם נעלמו 300 האלה? אומרים חז"ל, אותם ה-300 האלה היו בכורים. וכיוון שהמניין נעשה לצורך הפדיון בבכור, שנפדו הבכורים בלוויים, כמו שנקרא מחר בעזרת השם, אז ה-300 האלה לא צריכים פדיון, כיוון שהם עצמם בכורים, והם באים במקום עצמם. והיו ללוי שיפקיע את עצמו, הלוי שבו בא במקום הבכור שבו. כן? ולכן הוא לא נספר. בכל אופן, למדנו משהו חשוב. ידוע שהרמב"ן בתחילת שמות מדבר על כך, שאיך זה קורה שהלוויים כל כך מועטים יחסית לכל השבטים, שהשבט הכי קטן, מנשה, הוא 32 א', מבין 20, ואילו שבט לוי, 22 אלף מבין חודש. אז התשובה שלו, אם אני לא טועה, שמחר שהם לא היו בגזרת פן ירבה של פרעה, לכן גם לא נתקיים בהם כן ירבה. לכן הריבוי אצלם היה קטן יותר. אבל כאן לכאורה רואים שזה לא כך. אם מחשבים את ה-300 חורים מתוך 22 אלף לוויים, אז מתברר שיש בכל משפחה 66 ילדים, ממש מתאים לשישה בקרס אחד, 60 בקרס אחד, 10 לידות, וזה ממש מתאים, אפילו קצת יותר, ליחס שבין בכורי ישראל, 22 אלף פלוס, ל-60 ריבו, כן, שנקרא מחר עליו, שגם זה יחס של קצת פחות מ-60. אז רואים שגם אצל הלוויים הריבוי היה הטבעי, היה מאוד גדול, ולכן צריך לשאלת הרמב"ן לענות באופן אחר. בכל אופן, כאן רואים שהריבוי, לכאורה, שהריבוי הטבעי, כל משפחה הייתה בת 60-70 אנשים, ככה שיש בחור אחד, אחד מ-70 היה בחור, כמובן אותו דבר בנקבות, ואחד מ-70 בחורה, אבל כאן מונים רק את הזכרים. בכל אופן, לענייננו, כאן אנחנו מונים בפועל את שבט הלוי שהם שרים למשמעתו, מתחברים אל אהרון, שבדרך כלל אהרון הוא ההוד, אבל בענייננו, יחסית ללוויים, שהם בגבורה, ענף הגבורה, אז אהרון מצטרף אל משה, שהוא הנצח, שניהם יחד נצחים על המלאכה, על המניין של הלוויים, כמו שעל המניין של כל ישראל בראשון שני שלנו. ערב טוב לכולכם, ואפשר לומר עדיין חודש טוב. היום זה יום המיוחס שבו נאמר לישראל, אתם תהיו לי ממלכת כהנים. בעצם כפי שאמרתי, שבגלות אנחנו כולנו בחזקת לוויים, אבל כמובן זה לא בתיקון, כי זה בצער נאמר לנו לקדוש ברוך הוא בעולמו אל הדלת אמות של הלכה. אבל לעתיד לבוא, אתם כהני השם תיקראו. כלומר, שעם ישראל כולו יהיה גדר כהנים שליחים לכל העמים, שכל אחד מהם יחזיק בכנף איש יהודי, וכולנו נהיה במרכז סביב למשכן, כאשר כל העמים יהיו מדוגלים סביבנו כמו הדגלים. כל טוב, שלום לכולכם.